מחלקת פרנד. מחלקה יכולה לתת חברות למחלקה אחרת, ולכך לאפשר למחלקה אחרת לגשת לתכונות ולשיטות הפרייבט של המחלקה. חברות ב-C++ זה כמו בחיים, חברות נותנים ולא לוקחים. זאת אומרת שאני יכולה לתת חברות למישהו אחר, והוא יכול לגעת בתכונות הפרייבט שלי. אני לא יכולה לכפות שאני אגע בפרייבט של מישהו אחר. בואו נראה דוגמה. מחלקת פוינט. למחלקת פוינט יש X ו-Y, קונסטרקטור, והיא נותנת חברות למחלקה סירקל. זה אומר שמחלקה סירקל יכולה לפנות, בהינתן שיש לה איזשהו פוינט, יכולה לפנות ישירות ל-X ו-Y שלו, למרות שהם בפרייבט. שימו לב, אז המחלקה פוינט נותנת חברות, זה התחביר, פרנד קלאס סירקל, והנה קלאס סירקל. היא מגדירה תכונה מטיפוס פוינט, שזה הסנטר של הסירקל, ועוד איזשהו רדיוס. הקונסטרקטור של סירקל מקבל נקודה, מקבל רדיוס, מאתחל את הנקודה, מאתחל את הרדיוס. ופעולה שואו של סירקל, שימו לב, סנטר אט, פונה לסנטר נקודה X, סנטר, ומטיפוס פוינט. ה-X וה-Y הם פרייבט, אבל שימו לב, אני פונה פה ישירות ל-X ול-Y למרות שהם פרייבט, בגלל שמחלקה פוינט נתנה חברות למחלקה סירקל. אוקיי? המחלקה סירקל ניגשת ישירות לתכונות של סנטר, וזאת בזכות מתן החברות. במקרה זה, אנחנו נמנע משימוש במתן חברות, כי זה נוגד את הרעיון של ההסתרת נתונים ב-Object Oriented, וכאן מתנת החברות היא בתכלס מטעמי הצלנות בלבד. במקום שפה אני תכתוב מתודות סט וגט, פשוט נתתי חברות למחלקה סירקל. אז זה מבחינת תחברית, אבל אני לא אשתמש בפרנד בצורה הזאת. אוקיי? אני רק הרגע תחברית הראיתי לכם מה אפשרי, שברגע שמחלקה נותנת חברות למחלקה אחרת, אז המחלקה אחרת יכולה לגעת בפרייבט. זה לא טוב, בואו נראה אבל כן דוגמה שבה זה טוב. נתחיל מסיפור. אני רוצה לכתוב תוכנה שמחזיקה נתוני עובדים בחברה. העובדים מוגדרים במיין, ואני לא רוצה לאפשר שכפול של עובדים, אין דבר כזה הרי שכפול של אמפלוי, אז אני לא רוצה שהמיין יוכל לשכפל. לכן אני שמה את הקופי קונסטרקטור של אמפלוי בפרייבט, או שאני אגדיר אותו כדלית. כאשר מוסיפים אבל עובד לחברה, אני רוצה לשמור שכפול שלו, ולא להחזיק פוינטר לאובייקט שמוגדר במיין. הרי מה אנחנו יודעים שכשיש לי מחלקה מנהלת, היא רוצה לשמור את כל הנתונים אצלה. אני לא רוצה להיות תלויה בערכים שבמיין. זאת אומרת שאני רוצה להגיד שוואלה, החברה שלי כן יכולה לשכפל עובד שהיא מקבלת באיזושהי פעולה, אבל המיין לא. אז יש כאן איזשהו משהו של איך משחקים עם ההרשאות. ואני, בגלל שאני כן רוצה לאפשר לשכפל עובד בכניסתו לחברה, אז אני כן רוצה לאפשר קופי קונסטרקטור שפה בעצם חסמתי אותו. אז הפתרון, שימו לב, לשים את הקופי קונסטרקטור של אמפלוי בפרייבט, זאת אומרת שהמיין לא יכול לעבור בקופי קונסטרקטור, ולאפשר רק למחלקה קמפני לגשת אליו, ואיך כמובן עושים את זה, מבחינת תחברית, יבוצע באמצעות מתן חברות. בואו נראה. אז, המחלקה אמפלוי, לאמפלוי יש שניים, לאמפלוי יש סלרי, ולאמפלוי יש קופי קונסטרקטור, ששימו לב, שמתי אותו בפרייבט, ולכן אני חוסמת אותו. אממה, אני כן אומרת כאן שווה דיפולט, שזה מעניין, כי פעם ראשונה שאנחנו בעצם רואים דוגמה כזאת, אנחנו בעצם אומרים שהקופי קונסטרקטור כן יש לו מימוש, מימוש ברירת המחדל שאני מקבלת, כי אין לי פה הקצאות דינמיות, אז הכל טוב, ויחד עם זאת לא ניתן לפנות אליו כי הוא פרייבט. אז מימוש ברירת המחדל מאחר ואין הקצאות. עכשיו, למה אני צריכה מימוש אם חסמתי אותו? כי כאשר אנחנו נכניס אמפלוי לקמפני, אני ארצה לשכפל אותו, כלומר כן לעבור בגוף הקופי קונסטרקטור. שימו לב, והגדרנו את הקופי רק בשביל שיהיה תחת הרשאה פרייבט ולא כפאבליק, שזו בעצם ההרשאה שיש לו כאשר הוא מתקבל במתנה. שימו לב שאם לא הייתי כותבת את זה, אז תמיד היה לי קופי קונסטרקטור שהוא בפאבליק שאני מקבלת במתנה, ואני רוצה לחסם אותו, לכן אני חייבת להציר עליו בפרייבט. הקונסטרקטור הרגיל מקבל name, מקבל salary, מאתחל אותם, פעולת show, מציגה את הניים ארנס ואת הסלרי, והמחלקה אמפלוי נותנת חברות למחלקה קמפני. בואו נראה איך זה עוזר לי. המחלקה קמפני, יש לה קבוע של מקסימום מספר האמפלואיז, ויש לה מערך של מצביעים לאמפלואיז, ונאמו ואמפלואיז, כמה אמפלואיז יש בהתחלה? אפס. דיסטרקטור, כי אני כנראה אצטרך לשחרר את האמפלואיז, והפעולה add employee זו הפעולה המעניינת. שימו לב, אני מקבלת איזשהו employee, מי הרי שולח לי employee ימי. אני רוצה בתוך הקמפני לא להכיל מצביעים למשתנים שבמיין, אני רוצה לשמור אצלי העתק ייחודי. אז אני בודקת. אם number of employees שווה למקס employees, כלומר למקום אני מחזירה false, בכל מקרה אחר שימו לב, אני מייצרת שכפול של ה-employee שקיבלתי. אבל הקופי קונסטרקטור של ה-employee הוא בפרייבט, אז כעיקרון אי אפשר לגשת אליו. אבל בגלל שמחלקה employee נתנה חברות למחלקה קמפני,
המיין כן יכול לעבור בקופי קונסטרקטור של אמפלוי. ומגדילים את ה-Name of Employees, תכף, ושימו לב רק מה בחרתי כאן. בחרתי שהסלרי של האמפלוי שהעתקתי לתוך הקמפני יהיה ב-100 שקלים, יותר מהסלרי של האמפלוי שבמיין, כרגע רק לצורכי התפסה כדי שיהיה לנו קל לזהות שבעצם יש לי העתק. אז תכף אני אראה לכם את זה במיין. סתם עברה כדי שתהיה לנו דרך קלה להבחין בין המקור להעתק בעת ההתפסות, מגדילים את ה-Name of Employees ומחזירים True. הפעולה show של הקמפני, אומרת company has ומדפיסה את מספר העובדים, ובלולאה מפעילה את show של כל אחד מהעובדים. המיין. המיין מייצר איזשהו אמפלוי. המיין, אם הוא ינסה לשכפל את האמפלוי הזה, הוא יקבל שגיאת קומפילציה, כי הקופי קונסטרקטור של אמפלוי נמצא בפרייבט. אוקיי, אז לא ניתן לשכפל, כי הקופי בפרייבט. ואז אני מייצרת איזשהו קמפני, ולקמפני אני שולחת, מפעילה את עד אמפלוי E1 הזה, כלומר מגיעים לפה, פה משכפלים אותו, והאמפלוי שבתוך הקמפני, הסלרי שלו צריך להיות 15,100. ואז אני באמת מדפיסה את האמפלוי של המיין, אז אני רואה שהסלרי הוא 15,000, וכשאני מדפיסה את הקמפני, אני רואה שהאמפלוי הוא 15,100, כלומר באמת כדי להראות שהאמפלוי שבתוך הקמפני הוא שכפול של האמפלוי שבתוך המיין. כלומר, הם לא אותם, הם לא אותו אמפלוי. אז בעצם בדוגמה הזו ראינו דוגמה טובה למתן חברות. בעצם רצינו לעשות כאן סלקציה, רצינו להגיד, תקשיבו, יש כאן פעולה שברמה העקרונית אנחנו לא רוצים לחשוף אותה כלפי חוץ, אנחנו רוצים לאפשר רק למישהו ספציפי לגע בפעולה הזו, ופרנד הוא פתרון מצוין.